יש הרבה דוגמאות. משה רבנו בשלוש מכות הראשונות אמר לו אמור אל אהרון, דם שהוא יהפוך את היאור לדם, צפרדעי שהצפרדעים אמור אל אהרון, כנים גם כן אמור אל אהרון, דמה הים הרי עזר לך, מי הציל אותך? אתה לא היאור הציל אותך? איך תהפוך אותו לדם? כנים, עפר, הרי תמנת את המצרי בעפר, נכון? הציל אותך, איך תהפוך אותו? אחרי זה, זה כבר... כשהקדוש ברוך הוא אמר לו למשה, נקום נקמת בני ישראל, מאת המדיינים, הרי המדיינים בעל פעור וכל הדברים האלה, מתו אלפים מעם ישראל, נקום ואחר תאסף אל עמך, ויאמר משה לאלעזר יחלצו מאיתכם. כולם שואלים, אמר לך הקדוש ברוך הוא, מה אתה אומר לאלעזר? אומר, למה הוא אמר לי דם צפרדי הכנים שלא אני אעשה את זה? להכיר טובה, לאבנים, נכון? כל שכן שהכיר, מה זה, 40 שנה הייתי במדיין. איך אני יכול לנקום בהם? אבל הוא אומר לך, אני לומד ממנו, ממה שאמר לי אז. עם ישראל לא רצה, למה אמרו, אם נלך, אז משה רבנו ימות. וחליצו מאיתכם, תעשו מהר, אומר להם משה, תעשו מהר. למות לא אכפת לו, אבל להכיר טובה אכפת לו.